אני לא הכרתי את עוזי באופן אישי, אף פעם אפילו לא נפגשתי איתו, אבל אני חושב שכנציג הדור הצעיר, בהחלט אפשר לומר שאני גדלתי על המוזיקה שלו ונהניתי ממנה. ובשבילי, עוזי חיטמן היה דמות אבהית וחמה, שרק מלראות אותה בטלוויזיה זה היה להתאהב. ובנוסף, עוזי בשבילי היה גם עוזי מחלום הלחם, שנורא נורא רציתי לשלוח לו מכתב שיגשים לי את החלום להיות זמר, אבל התביישתי. ואני רוצה לבצע שיר שנקרא אהבנו, שנכתב לחיים משה. והשעות היו קצרות, או כמה שאהבנו, ולא היו לנו חומות, אפילו שכאבנו. אהבנו כמו בסיפורים, נסיך וסינדרלה. פתאום אנחנו שני זרים, ספרי לי מה קורה לך, ספרי לי מה אומר לי בן. ספרי לי מה אומר ליבך, אם המילים נדמו. ספרי על מה ואיך קלו כל הלילות ותמו. אהבנו בין השקיעות והזריחות, הן רק אתמול אהבנו, והדלתות היו פתוחות אפילו כשעזבנו. אהבנו כמו באגדות, נסיך וסינדרלה.